אנחנו אומרים, השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. השיבנו השם אליך ונשובה, ריבונו של עולם, אנחנו רוצים לחזור אליך. אנחנו עכשיו מחפשים את הדרך להתעלות, מחפשים את הדרך להגיע למקום הכי גבוה שאנחנו יכולים לפי הנשמה שלנו. ואנחנו אומרים להשם, ריבונו של עולם, חדש ימינו כקדם. מה זה חדש ימינו? אתה תחדש אותנו, אנחנו עולים אליך, אנחנו מתקרבים אליך בעזרת התורה, בעזרת המצוות, בעזרת התפילה. אנחנו עולים אליך כמה שאנחנו זוכים. ואתה תחדש אותנו, תחדש את הימים שלנו. מה זה הימים שלנו? ימים זה הספירות של הנשמה שלנו. כן? יום ראשון זה החסד, יום שני זה הגבורה וכן הלאה. יום שישי זה היסוד, יום שבת זה המלכות. אנחנו רוצים לחדש את כל הימים האלה מהמקום הכי גבוה, מקדם, מקדם, מגן עדן, מקדם. כמו שאנחנו אומרים בראשית, קדם זה המקום הכי גבוה. כתוב בקבלה שקדם זה עניין של החוכמה. אז אנחנו רוצים לקבל את ההתחדשות שלנו מהספירה של החוכמה, שזה המקום הכי גבוה. ראשית חוכמה יראת השם, החוכמה נקראת ראשית, זה לפני הכל בעזרת השם, שנזכה להתחבר למקומות הכי גבוהים, ושלקבל את השפע מה שמתברך, בעזרת השם, שפע הכי טוב והכי מתוקן והכי מיוחד וראוי לנשמה שלנו בעזרת השם. אמן כן יהי רצון.